הקטע בו אתם עומדים לצפות, את לוקחת לי פוקוס. הקטע בו אתם עומדים לצפות הוא מתוך פונדק הרוחות של נתן אלתרמן, המספר על נעמי אשר מכרה את עצמה ל-12 שנות עבדות בשביל אהובה חננאל שהלך להצליח בעולם בתנאי שיחזור. במסעו הגיע חננאל אל פונדק הרוחות, שם פגש את הפונדקית. רוח בת אלפי שנים, אשר מתקיימת מבבותיהם של גברים. בסצנה, אחרי 12 שנים, נעמי מחכה עם נר בחלון לאהובה שיחזור, אך לפני חזרתו מגיעה הפונדקית שנאבקת עם נעמי במאבק של חיים ומוות. לא זוכר. מי השחקן? הפונדקית אביב שוסטר, נעמי מרווה בר יעקב, והכל עדן פרצובסקי. הגיע הלילה זה. הנה הוא. אני עומדת בתוכו. אלפי לילות. אלפי ימים. אלפי לילות עברו פתאום. אינם. תפפו. נמוגו. כל אשר בהם. רק לילה זה סביבי. הנה הוא. כאן. שפחדתי לחלום אותו. תן לו אשוב ממנו. ושנתי אמות. הנה הוא. כאן. כמה נפלא הכל. כמה פשוט. הכל הגיע סוף. דבר מה צוחק בתוך ליבי. צוחק בלט. כדי שכך ידעתי. שכך יהיה. שאין לטעות. שאין לשאול. שאין לטרוח כל דרכה. רק לעמוד שקטה. עמדי שקטה נעמי. אני הוא כוחך. אני הצוחק בך, פנימה, חרש חרש. כך עמדי שקטה. רגלייך חזקות, יפות ורבות כוח זרועותייך. גב חזה גבך, וקומתך הינה זקופה כשהייתה. אני הכוח שבו הגעת עד לילה זה. מכל קצווי אותן שנים. הנה חזרתי, ונאספתי הנה. כל כולי להיות איתך בלילה זה. עד שתקום משמורת נכונה למשפטה. עמדי שקטה נעמי, עמדי שקטה. אנחנו 12 שנים. אנחנו כובד המסעות אשר רמסת. אנחנו בדידותך. ובכי ליבך בחושך. היגיעה והפחדים אנחנו. אנחנו פיק ברכייך ברעדת גופך. מכל קצווי אותן שנים, הנה חזרנו הנה. ונאספנו יחד להגיד לך.
כי לא ברשות, ולא כחוק, ולא כדרך טבע עומדת את וקומתך כשהייתה. כי צריכה את הרצפה לשכב. דוממת, מקובצת, וכמותה. עמדי שקטה, נעמי. עמדי שקטה. אני הוא כוחך. אני הצוחק בך פנימה, חרש חרש. כך עמדי שקטה. אנחנו נחר, והרשעה, והדיבה. השם הרע אנחנו. השנאה, הלעג, עלבונות הרחוב. אנחנו השמות שנעשו בך באפס יד. מכל קצווי אותן שנים, הנה חזרנו הנה. ונאספנו יחד להגיד לך, כי לא ברשות, ולא כחוק, ולא כדרך טבע עומדת את וקומתך כשהייתה. כי צריכה את הרצפה לשכב. בלה, מרופטת ומרוטה. עמדי שקטה, נעמי. עמדי שקטה. אני הוא כוחך. אני הצוחק בך פנימה, חרש חרש. כך עמדי שקטה. אני חולייך אשר חלית. אני על אלונקה אותך הבאתי להקדש. אני בבארות אותך כיסיתי, ולכך הנסתי. אני קראתיך אותך אליי בצמותייך, אשר הנה הן בידיך. אני מן ההקדש חוזרת לומר לך, כי לא ברשות, ולא כחוק, ולא כדרך טבע עומדת את וקומתך כשהייתה. כי צריכה את הרצפה לשכב. עם שתי נרות למרשות. מתה. עמדי שקטה, נעמי. עמדי שקטה. אני הוא כוחך. אני הצוחק בך פנימה, חרש חרש. כך עמדי שקטה. רגלייך חזקות, יפות ורבות כוח שרותייך. אני איתך. עד שתקום משמורת אחרונה למשפטה. עמדי שקטה, נעמי. עמדי שקטה. מי את? מי את? למה חזרת? מדוע המנורה דולקת? קבי אותה גל חושך! מה לך פה? צאי מפה! אין זה מקומך. מדוע קם בלילה? מדוע כה נחפש לשוב לכאן? מיהרת לבוא ליטול את השכר? לא לאחר את זמן הפירעון? לגבות את המגיע? גם לאהוב עד נצח, אבל ללא גבולות וזמן, וגם להיות מוכנת בדיוק בזמן ובמקום לעת תשלום? סחטנית! צאי מפה! אני יודעת מי את! מדוע צומחת באוזניי דברי כסילות כאלה? דברי הבל! אישה רעה, הזמיני לבדי! ידיי ריקות! רק זה נשאר לי. להיות עומדת לבדי בלילה זה. רק זה נשאר לך. וריקות ידייך. כן, ריקות. אך מושטות לקחת. לקחת כל מה שנתת וגם יותר מזה. את מחכה לאיש לקחת נפשו תחת נפשך. אך נפשו כיום הזה מלאה כוחות רבים ונפלאים. את אשר בירכת אותו לדרך. את הקללה המחכה לו. הקללה אשר הסכימה לקום ולעמוד מול החלון. אשר הדליקה אור כדי שאי אפשר יהיה לטעות בדרך. כדי שאי אפשר יהיה לפסוח בשלום על השעה הזאת. שכבי בחושך לרצפה. יהיו החלונות ריקים הלילה. הרפי, הניחי! מדוע את עושה זאת? אולי נפשך מרה? אולי מאהבה תועלי?
טיפשה. אין זה סיפור של שתי נשים המחזיקות באיש אחד. אין זה סיפור של אהבים